שלום לכולם, אני רוצה להקריא קטע די קצר מספר שנקרא הבית מאחורי הסורגים, ספר שכתבתי לפני די הרבה זמן והכנסתי אותו קצת להקפאה, עכשיו הוא בתהליכי הוצאה. אני אגיד במשפט שהספר עוסק באדם שפשע ועשה עבירות ונכנס לבית הכלא, והוא מגלה שהתא הזה שהוא מגיע אליו בסופו של דבר, מפתיע ככל שזה יהיה, אחד הדברים היותר טובים שקרו לו בחייו. והנה קטע מהכתיבה. לקח לי זמן רב להתחיל לחיות את החיים במקום הצר של התא הדחוס. בית הכלא, כאסיר, לקח לי זמן רב עד שהגעתי לתובנה, המעט מפתיעה, כי זה הדבר הטוב ביותר שקרה לי בחיים עד עכשיו. והראו כמה דברים טובים. שום דבר בילדות, בבגרות, בהתפתחות שלי, לא העיד על כך שאני עתיד להיות אסיר. לא המקום שבו גדלתי, לא החברים הקרובים, לא העובדה שלא עישנתי כלום, לא השירות הצבאי, הקרבי, ולא הלימודים האקדמיים, יותר מתואר אחד שעשיתי זמן קצר אחרי שהשתחררתי מהצבא. אני זוכר את הימים הראשונים, בתא הצר והדחוס, המבט הקבוע בסורגים, ההליכה האיטית, 3 צעדים קטנים מקיר לסורג. אני זוכר את ההבנה המתנחלת שכאן אני גר עכשיו, ומעכשיו לזמן רב. זה הבית החדש, התא הזה, צער העלוב, תא אחד מבין תאים רבים במסדרון רועש. מיטת ברזל נוקשה, מזרן רך מדי, שולחן קטן, סורגים הפונים למסדרון במקום חלון. הייתי יושב על המיטה החורקת לטובת החריקה הגדולה של חיי. לא מזמן נעשתה סטייה מאוד מאוד קיצונית מהנתיב שהייתי בו, הידוע, המוכר, הנכון, הראוי, מעבר חד לעבר התא הצר הזה. המקום הזה עוד יוביל אותי לפסגות של אושר מפתיעות, אבל אני ממש מקדים את המאוחר. לפני זה, כאבי הנפש עוד יצמיתו אותי לרצפה, בכאב בלתי נסבל, בזיעה, באשמה, בהלקאה. כולם יחברו יחדיו לאזוק את הנשמה לתחתיות, מפוררת לחלקיה, עד שהיא תיבנה מחדש. זה קטע קצר על המעבר, על הכניסה לתא. אני אעבור לקטע נוסף, ימשיך קצת מתוך המקום הזה, כשאני קצת מדלג על לא מעט עמודים בספר. החדר הזה שאני נמצא בו עכשיו, הרבה יותר צר מהמשרד שהיה. לדעתי הוא נכנס בו לפחות 10 פעמים. אני מביט למיטה שהתפרקתי לתוכה, מביט לפשטות, לבסיסיות שהחדר הזה מביא עמו, ומבין שאני לא צריך יותר ממה שיש כאן כדי להיות מאושר. חוויתי כאן, בתא הצר ובבית הכלא בכלל, אושר מפתיע, מפעים, כזה שעלה מהמעמקים. אבל יש עוד דרך ארוכה לעבור ולספר עד שאגיע לשם. אני קורא את עצמי לדעת, מביט אל הבסיסיות, מביט אל המקומות שהגעתי אליהם. הנחה נפלטת לה מפעם לפעם, כמו יוצאת ללא שליטה, ללא כוונה, לא מכוון, משתחררת לחלל החדר מתוך המעמקים, פוגשת באיש האזוק לתאו. התחלתי לחטוא בכתיבה, ומאז אני כותב בכל יום. רוב הזמן אני כותב לתוך מחברות טובות. הכתיבה, בדרך ייחודית, מרחיבה את התא. היא פותחת אותו לרווחה. אני מרגיש מחובר למרחבים באמצעותה. אני כותב כמו שלא כתבתי מעולם, שעות ביום, מעוניין להניח את המילה חוטא בהקשר של כתיבה, אסיר שכמוני. זה די מעניין לדבר על חטא הכתיבה בתוך תא צר כזה. קצתי בדברים קשים יותר מכתיבה. רוב הזמן אני כותב, אבל לקח לי כמה חודשים להתחיל לכתוב. כמה חודשים להתאפס על המקום, על עצמי בתוך המקום. להבין שיש איזושהי אפשרות שמשהו טוב יקרה כאן. הייתי שבור, מכונס בתוך עצמי, גמור, שרוט מבפנים,
גבר מוכה מכות נמרצות. מקום מתעתע. אין יום שאני לא כותב בו. כתיבה תחילה מתעדת תחושות, רגשות, מחשבות, אירועים. אני מקדם בו בזמן כמה סיפורים, חלקם דמיוניים לחלוטין, אחרים עיוניים ומתמקדים בתובנות. אני נוגע בסוגות שונות, כמו שנהוג לומר. אני שבעולם אחר, שבעולם שהייתי שייך לו, הייתי כנראה כבר בדרך להיות אבא. אני חושב שהייתי יכול להיות אבא מדהים. זה לא יקרה עכשיו הרבה שנים. הורדתי מהרכבת המהירה של ההישגים וההצלחה. הורדתי מהמסלול המהיר אל המקום שבו אני נמצא כעת. אולי זה לא יקרה לעולם האבהות. הנשמה נלפטת מבפנים, צריכת ייאוש מבקשת לצאת. אני אעצור פה בהתאם לפורמט. זה היה קטע קצר מתוך ספר שייצא בעתיד. מקווה שפגש, מקווה שמעניין. עד כאן.